ברוכות הבאות. תגידי משהו, פתיח. שלום, ברוכים הבאים לתוכנית האירוח בסירה של האיש הרוסי מהכנרת. והיום נמצאת איתנו לימור, לא אחרת מאשר כוכבת סרט הפורנו לסביות לוהטות בבת ים. לימור, שלום. שלום, שלום, אני מבקשת זה לים. הקהל לא בזה, את לא... קודם כל יש שאלות מהקהל, יש שאלות מהקהל. הנה הקהל. תגידי, כן. את באה לפה הרבה? אני, טכנית יוצא לי לבוא, לעלות לרגל בשלושת הרגלים. פסח, סוכות ובתשעה באב. וברגל שמאל. וברגל שמאל. נאמן. וואי, אני מסה לא יכולה... ולי יש 3 רגליים ואני עולה איתם לכל מיני מקומות. כמו המדרגות. יש לי טכנית, יש לי מתכון מצוין לפשטידה. פשטידה. כולנו אוהבות פשטידות. רוצה לשמוע. אם יש כנרת ויש... אז בוא נדבר על פשטידה. 5 דברים שלא ידעתם על לימור. 1, יש לה מתכון לפשטידה. 2, היא נולדה גבר והוריה החליטו שהיא תהיה הומו מדי ולכן החליטו לגדל אותה כאישה. התחקירנית שלך נתפוס אותה. התחקירנית שלי, היא עוקבת אחרייך בלילות מהחלון. את לא מבינה איזה עבודה היא עושה, עבודת קודש, הייתה פעם כהנת. ומה עוד עובדה? עוד עובדה, 3, עובדה מספר 3. כן, העיניים של לימור היו במקור בצבע חום דבש, אך היא החליטה לצבוע אותן לצבע חום דבש קצת יותר ישן. זה עובדה מהממת, לא הרבה אנשים יודעים את זה, זה באמת פריט אספנים נדיר. עובדה 5? עובדה מספר 4, לא הגענו אליה. אוקיי. עובדה מספר 4, ללימור במקור לא היו עפעפיים. היא נולדה ללא עפעפיים ועברה השתלת עפעפיים מתורם עפעפיים אנונימי. זה ממש היה אירוע החלמה לעפעפיים של לימור. ועובדה 5 היא לא קשורה ללימור, אנחנו נוסעות במעגלים עם הסירה, מאחר שאני לא יכולה לחתור. התוכנית על הסיפון היום, חבר'ה! התוכנית על הסיפון. אני יכולה גם לנסוע במעגלים לצד השני. בואי תספרי לי קצת על הרי יהודה שם במרחב. הרי יהודה. הרי יהודה, הרי טבריה. הרי טבריה. בואי. כן. ובכן, קודם כל לימור, סרטך החדש, לסביות לוהטות מבת ים, כיצד צילמתם את הסרט? בואי נספר, זאת שאלה מאוד מעניינת. הפעם האחרונה שעשיתי את זה, אני פשוט עשיתי חביתה, ואמא שלי שאלה אותי, למה את עושה את זה עם 2 ביצים? אמרתי לה, כי זה יותר טעים לי. זה מרגש. ואני הבנתי לימור שגילה אותך צייד כישרונות ביער, הוא חשב שאת כישרון ורצה לראות בך. טכנית הוא חשב שאני כיפה אדומה. הוא חשב שאת כיפה אדומה? וואו, זה מרגש. אחר כך הוא אמר, מה זה? מה זה הדבר הזה? זה לא אדום בכלל, אין לזה כיפה. אז אני אמרתי לו, תשמע, בוא נלך ביחד, נקנה ג'קט בקסטרומן, יש 20% הנחה. זה אכן סיפור לדעתי מרגש, לדעתי ממש מרגש. והפתעה מיוחדת שהכנו ללימור היא שעל הספינה יש היום פיראטים שעומדים לשדוד אותה. ודחפור כמובן. הדחפור של לימור. הדחפור של לימור. זה קלטת הילדים החדשה ללסביות צעירות. כן. זה משהו שהוא מאוד רצוי, ונמצא כרגע בכל חנויות התקליטים. והקהל, כמובן שהקהל מקבל עותק, הקהל מקבל גם מציצה מהשומר. השומר חייב השלמת הכנסה, הילדים שלא גובים. זה מאוד עצוב. עכשיו אני רוצה, בקטע האומנותי של הערב. אם לא אכפת לך, גברת בר לנדאו, הצלמת שלנו, אם לא אכפת לך לזוז מעט לשם, כדי שאני אוכל לחתור ולהתקדם. טוב, עכשיו נכבה, זה נגמרה התוכנית. אוקיי, רגע, מוזיקת סיום.